שאיפה הבאה, להרים את הידיים למעלה, להסתכל למעלה, מתיחה ולהקשיט קלות לאחור, נשיפה, להתכופף קדימה ולמטה, אצבעות ובעונות באותו קו, מצח אל המזרון, לכופף ברכיים בהתאם לצורך, קח רגל ימין לאחור, שאיפה, ברך ימין על הרצפה, בעונות לאחור, להסתכל למעלה, שום נשימה ארוכה ואיטית. שיעור הזה אנחנו עושים את כל התרגולים בצורה מדיטטיבית, לאט, ניקח את רגל שמאל לאחור, תנוחת שכיבת צמיחה, גוף ישר, ככל שאנחנו מתאמנים לאט, יש לתודעה הזדמנות להאט גם את הקצב, להוריד את הברכיים, חזה בין הידיים, מצח אל המזרון, מרפקים צמודים לגוף, להחליק קדימה, שאיפה, לדחוף את הידיים קדימה למעלה, להסתכל למעלה, להצמיד רגליים זו לזו, לשמור על התנוחה, לתקוע את הבעונות ברצפה, נרים את האגן למעלה, לוי הפוך, ראש בין הידיים, ככל שנתאמן לאט יותר, כך נתאמן בצורה קשובה יותר, ככל שהלב והמוח דו בעשייה שלהם, עזור לנו להתמקד מה שאנחנו עושים, במקום להתמקד בדברים שמעוררים חרדה. נשיפה, ניקח את רגל ימין, אל בין הרגליים, נסתכל למעלה, נרגיש את המתיחה בחלק הפנימי של הירכיים, הגב העליון, רגל שמאל קדימה, מצח אל הברכיים, להיות רפואיים, ליישר את הרגליים, בשאיפה נמתח את הידיים קדימה, למעלה, להסתכל למעלה, להקשיט קלות את הגב, ונשיפה, להוריד את הידיים.